השואה התרחשה משנת 1939 עד שנת 1945 במהלך מלחמת העולם השנייה. בגרמניה עלה לשלטון היטלר. הוא שנא את היהודים והתחיל לפקוד על המדינה שלו שיתחילו לרדוף אחרי היהודים. גרמניה הפכה להיות נאצית אנטישמית, שזה אומר נגד היהודים. היטלר פקד על הצבא שלו לתפוס את כל היהודים ולאסוף אותם למחנות עבודה ולגטו. השואה היא אירוע קשה מאוד בתולדות העם היהודי. נספו בשואה יותר מ-6 מיליון יהודים. סבתא רבתא שלי פני וסבא רבא שלי יוסף וסבא רבא שלי שלמה זיכרונם לברכה היו ילדים באותה תקופה. הם שרדו את השואה ועלו לארץ ישראל. חשוב מאוד לזכור את הסיפור לעולם, לא לשכוח. לזכר אותה תקופה נוראה אנו מציינים את יום השואה במדינתנו בכ"ז בניסן, בטקסים, בהאזנה לשירים שקטים ובצפייה בסרטים המלמדים על אותה תקופה בגרמניה הנאצית. בבית ספרנו התקיים טקס יום השואה ביום שני, 6 במאי בשעה 10 בבוקר. כל קהילת לאה גולדברג מוזמנת להגיע לטקס.